פה בחנות חדשה, אני בהשקה. הזמינו אותי במיוחד. יאללה, בואו אחריי. כמו בקניון ביג בת ים. תביא, תבזוג לי גם, לאון. מיץ חפוזי. אנחנו בהשקה. ממש טעים. דייסו. פגשנו את מריה, עמיתה לעבודה. מחלקים לנו גיפט קארדים בשווי מיליון צ'ק. קונים פה, חלקים מה שבא לנו פה. מה את חושבת על החנות באופן כללי? הרבה יותר גדול ממה שיש בראשון. כן, נכון, שווה. גלאסס. נעת כן. הנה זה גם גלאסס. שווה. יש לנו פה. למי שעושה ספורט מבינינו. אחד פלוס אחד זה עולה. כן. באמת. שתיים. אני לא מבינה למה כתבו אחד פלוס אחד. לא נורא. לאט לאט הם ידעו לחשב, קצת שיעורים בפיאנו, הכל בסדר. 10 שקלים? לא, 1 פלוס 1. אוקיי. יש בצהוב, יש בכחול, כל אחד גם עולה. הקטן עולה 10. מקסים פה. משהו. אוקיי, מה עוד יש לנו? לכבוד היום הולדת שלי. מדהים. טוב, עכשיו רק נותר לי להגיד ביי ליחצנים ואני הולכת. בואו. ביי, היה ממש טוב בהפקה. תזמינו עוד.